מה קורה תחילות שעות קאמפה, ואנחנו פה בעוד סרטון. פעם סרטון על המפה החדשה שבחלל. אז כן, בואו נתחיל. כפי שאתם רואים, אני בגרסה של הטסט, אז בגלל זה אני לא לבל 200 בה. פאק. כן, בואו נראה. וואו, טוב, בואו ניקח את ריפר, בואו נראה אותו. וואו. חבר'ה. שנייה. אוקיי. בוא נלך לראות מה יש פה. כי קודם כל יש את זה. אוקיי, כאן נראה לי הפוינט וכל זה. כן. כאן הפוינט. אוקיי. מה זה כאן? אם אפשר באמת לצאת. זה באסה. נראה לי אי אפשר. או שאפשר. בוא נראה איפה אפשר לצאת? בלי לצאת מישהו מאיפה שהוא כאן אפשר אוקיי וואו, הסתכלו את זה אוקיי, וואו מי שלא יודע זה מעבדה של סוג של אבא של עם זה, איך קוראים לו? ווינסטון? כן, זה... מה? לא, איך? בוא לי לצאת! איך יוצאים? אין פה קול. חבר'ה, הולי, הולי שיט. הולי שיט. חבר'ה, הסתכלו אותי. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. הולי שיט. הנה, זה של ווינסטון, אה? כאן אתה מתאמן, אה? בגלל זה יש לך הרבה מאוד שרירים. הבנתי. הייתם חבר'ה? יש לו הרבה שרירים מזה שהוא... אתם יודעים. חזק נורא. טוב, יאללה, עכשיו בוא נהיה ווינסטון. ווינסטון. יאללה, ווינסטון. זה זה שלך. וואי, נראה לי אם אני אכנס למשחק, בטח כולם יהיו בחוץ. זה מגניב. זה החדר של ווינסטון. אני זוכר את זה, כאילו זה היה אתמול. זה לא זז. זה לא פעיל יותר. טוב, לפחות יש לי את זה נכון? לא, זה לא פועל. יאללה, חבר'ס. ספינר! What the fuck? חבר'ה! זה נראה כמו ספינר. What the... רק? אוקיי. אוהו! Unbelievable, I can fly. Unbelievable, I can touch the sky. הולי שיט, חבר'ה, הנה הספינר שלנו. ספינר, תסתובב. וואו, איזה מגניב זה. בוא נעשה, אולי יש איזה מקום אחר לצאת? לא כאן. וואי, זה כזה מגניב. אני אוהב את המפה הזאת. אוהב את המפה הזו. בוא נגיד ככה זה מפה אהובה עליי. מעכשיו? רק במפה הזאתי. וואו. אוקיי, זה סופר מגניב. אבל ראיתם את החלל? וואו. בוא נצא עוד פעם, בוא נצא עוד פעם.
fucking be like a Rick. I'm flying, flying, flying. וואו, חבר'ה, הסתכלו. ימי, ימי. בא לי לעבור לשם, אבל... אבא, תאפשר. בואי, הנה השמש. מה, איך כדור הארץ יותר גדול מהשמש? איי, בליזר, תמיד לא ידעתם טוב בחלל. יפסים. הורזון. הוריזון. אוקיי. עזר. היי, אם יהיה כאן איזה באג, הסתכלו. הלו, ספינר! אני בא אחריך! לא, ספינר! טוב. וואו, אני אוהב את זה כזה כיף. וואו. בא לי לראות את הנזו. מעניין אם החצים שלו עפים כאלו באוויר באיטיות. אם זה באמת קורה בליזארד, פשי השקעתם. טוב, נחלה לכם שאני אהיה כבר שם. אוקיי, הגעתי. אני רואה? לא, מהירות רגילה. באמת? וואו. וואו, סנרה, מה זה מגניב. תסתכלו איך זה אף פעם. שנראה כאילו כוכב נופל. תסתכלו. איפה זה? What the fuck? או, הנה זה. או. וואו. כוכבים נופלים, חבר'ה. אצילו. בוא נשלח גם את הדרקונים. וואו. נראה לי אני יכול להגיע אליהם אפילו. דרקונים, אהבת חיי. וואו, אני אוהב את זה, זה כזה מגניב, הקפיצות האלו. תסתכלו, זה כזה מגניב. טוב, וואו, זה היה מגניב. טוב, אז עד כאן הסרטון להיום, תפרגנו בלייק, בסאב, ויאללה ביי.